כמעט 3 שנים עברו מאז שהממשלה החליטה לאמץ את דוח ועדת שטאובר לקידום נשים בשירות המדינה. הקונספט שלפיו נשים אמורות להיות חלק מהותי מההון האנושי שתורם למדינה, אולי נראה לנו אלמנטרי, אבל מתברר שהוא בגדר חדשנות. כיום שטאובר, דלית שטאובר, יועצת ארגונית אסטרטגית, מרצה, יושבת ראש דירקטוריון בגופים ציבוריים שונים, וחברת מועצת תאגיד השידור, אני מתכבדת להזמין אותה לבמה, בבקשה. בוקר טוב לכולם, ותודה לדוקטור דליה זליקוביץ', שערכה לנו כנס כל כך יפה וגם על ההזמנה. אני לא אורחת טבעית בכנס הזה, הנושא שאני אדבר עליו לא קשור בדיגיטציה, ובכל זאת אני חושבת שהוא קשור, גם קשור לנושא שכולנו מתמודדות איתו, שבסופו של דבר הוא משפיע לא רק על שילובן של נשים בצורה הוגנת בחברה, אלא הוא משפיע בכלל על איכות החברה שאנחנו חיים בה, ועל היכולת שלה למקסם את עצמה מבחינה כלכלית, ולצמצם את העוני, על מדדים מאוד מאוד כלליים, ולא רק של החברות, הארגונים והתאגידים שאנחנו לוקחים בהם חלק בעיצוב המדיניות שלהם ובפיקוח עליהם. ואני רוצה להתחיל בסיפור מעשה. הרי דוח שטאובר הוא כמעט היסטוריה. ההחלטה הומצאה ב-2014, וכשמדברים בעולם של חדשנות ודיגיטציה, אז דליה סיפרה באיזו מהירות מתקדמים דברים, אבל במדינה הדברים לא נוטים להתקדם כל כך מהר, ולא באופן כל כך מובן מאליו. ולכן אני רוצה להתחיל בסיפור הבא. כאשר נציבות שירות המדינה הביאה בפני ממשלת ישראל בשנת 2014, את בקשתה לאשר את הרפורמה לטיוב ההון האנושי בשירות המדינה, שכולנו מבינים כמה חשוב נושא ההון האנושי, וכולנו יודעים את מה שדוח מקנזי אמר, ששום ארגון לא יכול לעלות באיכותו על איכות העובדים שלו, ישבו נשים בתפקידים בכירים מאוד סביב שולחן הממשלה. ישבו שם שרות וחברות ממשלה לצד הגברים, ורק אחת הרימה את האצבע ואמרה, אדוני ראש הממשלה, חבריי לממשלה, אני מבקשת מכם לא לאשר את הרפורמה של ההון האנושי, שנעשתה עליה עבודה רבה בלי ספק וראויה להערכה. וכולם הרימו גבה. הייתה זו השרה לימור לבנת, שאמרה, אני לא מוכנה שתעבור רפורמה לקידום ההון האנושי בשירות המדינה, מבלי שיש בה היבט מגדרי. ואתם יודעים מה? ראש הממשלה הרים גבה, אמר, בשירות המדינה, היבט מגדרי? איזה אפליה יכולה להיות נגד נשים בשירות המדינה? וכשהיא אמרה, אולי כדאי שהחברים ידעו פה, שנשים שעובדות בשירות המדינה לא מסתכרות כמו גברים שעובדים בשירות המדינה, שלא לדבר על תקרת הזכוכית שיש במדינה, ופרטה את מה שהיא ידעה כמי שהנושא הזה הוא באג'נדה שלה מזה שנים רבות, זאת הייתה ידיעה מאוד מאוד חדשנית לחלק מחברי הממשלה שישבו שם, וההצלחה שלה הייתה, היא הסכימה שהרפורמה להצביע בעדה בתנאי שתוקם ועדה, שתוסיף את ההיבט המגדרי. אני באותה עת סיימתי תפקידי, בדיוק הייתי בחודש האחרון לסיום תפקידי כמנכלית משרד החינוך, ונקראתי על ידי נציב שירות המדינה ועל ידי הממונה על השכר לעמוד בראש הוועדה, ומאוד התלבטתי, כי אנחנו יודעים שדברים, שדוח, שוועדה כזאת זקוקה לכלים, וידעתי שאני כבר ברגל החוצה משירות המדינה, ובכל זאת, כאישה שהגיעה לתפקיד בכיר, לתפקיד מנכלית, במיעוט עד היום של מנכליות של משרדי ממשלה, שזה תפקיד אמון, אבל לפני כן הייתי מנהלת מחוז תל אביב, בהחלט תפקיד בכיר, אמרתי, מוכרחים להתגייס למשימה, ועל הפרואקטיביות הזאת אני רוצה גם לדבר בהמשך. והתחילה עבודה מאוד מאוד יסודית שהסתיימה בהחלטת ממשלה, כפי שאתם רואים במצגת. ואני רוצה לומר קודם כל שבדבריי היום אני רוצה לראות ראשית את חצי הכוס המלאה. יש מדינות שרפורמה כזאת התבצעה בהם והושלמה בהצלחה בנורווגיה, בפינלנד, בשוודיה. וננתח ונבין מה נדרש. וגם בישראל, שההחלטה הזאת אומצה וננקטו סדרת צעדים שגם תוקצבו בהתאם, ועל זה היה מאבק לא פשוט, אבל תוקצבו בהתאם, החזון שכיו"ר הוועדה הייתה לי הזכות לכתוב ולשים שם את הדברים שאני מאמינה בהם,
אני באמת שאפתי שהדוח הזה לא יישאר ספון בשום מגירה, אלא ישנה את המציאות ויהווה מודל וסמן ימני לכל המגזרים במימוש של העסקה שוויונית הלכה למעשה, על כל ההיבטים של זה שכבר הזכרתי אותם בתחילת דבריי. ואכן הדוח, היו בו שורה של המלצות, ועברו כבר 3 שנים. 3 שנים עברו מאז, וזכתה ההחלטה הזאת להיבחר על ידי עמותה שנקראת המרכז להעצמת האזרח, שיש לה מוניטור שעוסק, שהמוניטור הזה, העמותה הזאת בוחרת החלטות ממשלה משמעותיות בעיניה, עבורנו האזרחים לקידום משילות, והחליטה לעשות מעקב אחרי ההחלטה הזאת, בין יתר ההחלטות שבחרה, מספר מוגבל של החלטות שהיא עוקבת אחריהם. מעבר לחישוקים הנוספים שאני שמתי כמי שעבדה בשירות המדינה וידע מה יכול לעזור למימוש ההחלטות, אפרופו שאנחנו נשים, אנחנו מאוד מאוד פרקטיות. אנחנו לא מסתפקות בלתת את הדוח ולעשות את העבודה, אלא לוודא שהדברים יתבצעו. ומתוך היכרות באמת מאוד מאוד עמוקה, מעבר לזה שההמלצות נוסחו כתוכנית עבודה עם לוח זמנים ומי אחראי לביצוע, ולא נשארו בגדר של דף המלצות, אלא תורגמו לתוכנית עבודה, שגם על המקום הזה נעשתה עבודה של הכשרת לבבות, יצרתי בתוך המבנה של הבקרות 2 חישוקים מאוד מאוד משמעותיים. אחד, שוועדת הרפורמה עצמה של ההון האנושי תפקח ותהיה אחראית על היישום, שתראה בזה בייבי שלה ולא בייבי של איזה מישהו מבחוץ, ושוועדת השרים לקידום מעמד האישה תעקוב אחרי הביצוע 1 לחצי שנה, שזה דבר שקורה. כאשר כמובן השירות שכרגע המרכז להעצמת האזרח נותן לעניין הזה, הוא תרומה בלתי רגילה לדרבון השרות שעסקו בזה מאז, כדי להראות שהדברים מתקדמים. לפני חודש, בחודש מרץ, ביום האישה, התפרסם כבר הדוח השני, ואני רוצה להתחיל באופטימיות. נכון להיום, מה שלא היה נכון לפני 1.5 שנה, חילופי גברי, ממשלה התחלפה, היו בחירות, יש יישום מלא של מספר גדול מאוד של החלטות. קודם כל, כשאנחנו מדברים על ממשלה, ואנחנו מבינים שהשונות בין משרדים היא שונה, אחד הדברים שנקבעו זה יישום כיבוש יעדים דיפרנציאליים לקידום נשים. אי אפשר להגיד שאם התוכנית החומש שרציתי שתתבצע תביא ל-50% לייצוג הולם ו-50% נשים במשרות בחירות, מה שלא קורה במדינה, 65% מהעובדות הן נשים, אבל יש תקרת זכוכית מאוד מאוד ברורה בדרגים הבכירים, זה לא זהה לכל המשרדים. ואכן יעדים דיפרנציאליים נכתבו עבור כל משרדי הממשלה. היום נשים מהוות 50% מחברות ועדות האיתור, זו סוגיה שאני מבקשת שכל אחת מאיתנו שיושבת כאן, וכל מי שנמצאת במקומות שהם בעלי השפעה, אל תחשבו שאם יושבת אישה או 2 ליד שולחן, זה מספיק. שמענו מקודם את רגינה מדברת על החלטות קבוצתיות ועל הטיות חברתיות. ייצוג הולם זה לא פחות מ-50%, שלא לדבר שבחלק מהמקומות האלה כעובדות נשים נמצאות יותר, אז 50% ייצוג הולם זה פחות מהייצוג שלהם בחברה, אז בוודאי שהן צריכות להיות שוות במספרן סביב השולחן של ועדות האיתור. והדבר שהוא הכי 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 משמעותי, זה 64% מעתודות הניהול. כל תוכניות הצוערים וכל תוכניות הבכירים היום, שכתבנו להם רף של 50% גברים ו-50% נשים, יש לפחות 50% נשים. למה הדבר הזה כל כך חשוב? כי זה דרג הביניים, זאת ההכשרה של צוואר הבקבוק, שגם אם רצית לקדם, לא היה מאיפה. כי נשים, מסיבות שאנחנו לא נוכל היום להיכנס עליהם, שנחקרו ונלמדו בדוח הזה גם כן כדי לתת להם מענים, לא הגיעו בכלל למקומות האלה. בשל החסמים האובייקטיביים והתרבות שכולנו גדלנו בה. אז זו התקווה הגדולה. וכשאני רואה את הצוערים האלה משתלבים, אם במשרד הפנים, באמצעות משרד הפנים שמממן אותם ברשויות המקומיות, ואם בבתי חולים, ואם במשרדי ממשלה, והם אנשים מעולים שמביאים איתם הון אנושי מדהים וחדשנות דיגיטלית, אפרופו הנושא שלנו, כי הם נולדו לשם.
ועם אנשים שנבחרים ואיכותיים, ושם תראו איזה ייצוג יש לנשים. כמובן שנעשות עוד הרבה מאוד פעולות, אני כתבתי לכם אותם כאן, לא צריך לעבור על הכל. והדבר שאני מאוד מאוד גאה בו, ועליו הייתה מלחמת עולם, זה הפיילוט של שעות עבודה מהבית. והפיילוט הזה, שמילת המפתח של אנשים שעוסקים בתקציבים במשרד האוצר, היא השלכות רוחב. הפיילוט הזה יצא לדרך השנה הזאת, כשמשתתפים בו 1,000 עובדים, גברים ונשים. ועל זה אנחנו עמדנו. כדי שאישה תוכל להתקדם, זה לאו דווקא היא שצריכה לקחת את הילד בשעה 4:30 מהגן. היא גם זאת שיכולה לקבל את השעות הנוספות, ובעלה יהיה זה שיקח את הילד מהגן כדי לאפשר קידום. אז שעות עבודה מהבית לתפקידים בכירים שהם עתירי כתיבה, ונעשה כאן מנגנון שתסמכו על האוצר שהוא הבטיח את עצמו מכל הכיוונים, אבל זה יצא לדרך, ובעיניי הדברים האלה הם בלתי הפיכים. יש דברים נוספים שנמצאים בתהליכי יישום, שייקח עוד קצת זמן, אבל נמשיך ונעקוב אחריהם. הדבר המדאיג ביותר בעיניי, למול גיבוש יעדים דיפרנציאליים, שזה דבר נפלא, את תוכנית החומש שהוחלט עליה, שהייתה אמורה להביא באופן סופי ל-50% ייצוג בדרגים הבכירים, הוחלט לא להעביר אותה כהחלטת ממשלה. וכשאנחנו יודעים מה הביא הצלחות מטאוריות במדינות שהמהפכות האלה קרו בפועל, זה כשמדיניות הממשלה הייתה מאוד ברורה, משם ירדה לשלטון המקומי, ומשם התרחבה כמובן באדוות למקומות האחרים. ובכל זאת, אם אמרתי שהחזון שלי היה, הייתי בשנת צינון, עשיתי את הדברים האלה, כמו שאומרים, לטובת המדינה שלנו והכלכלה שלנו ולטובת הנשים שאני, ולטובת הבעלי והילדים והבנים שלי, אני חושבת שכולם נהנים מזה, אבל רציתי לראות את המעגלים המתרחבים. ופה אני חושבת שברמה של מדינה קרו דברים נהדרים במהירות האור. כאן אמרתי במילה שכדי שזה יתבצע, שמתי חישוקים, אבל גם מנגנון של מקל וגזר, שעוצר את היכולת למנות אנשים אם לא הגעת ליעדים המגדריים. כלומר, אתה לא יכול לבחור עוד גברים אם לא הגעת ליעד המגדרי. הנציבות עוצרת לך את היכולת לקחת כוח אדם חדש. זה דבר מאוד מאוד חשוב שהמדינה מפקחת, יש לה מקל. מצד שני, אם עברת את היעדים, אתה מקבל גזר ופרסים. והנה הגענו למצב שזה משפיע על המרחב הציבורי, וזה אני חושבת המקום שכולנו שואפים אליו. העסקה שוויונית זה לא דבר שמתבצע בצעד אחד, לא על ידי רפורמה אחת ולא על ידי מעשה אחד. יש לנו שנים רבות עוד כדי להגיע למימוש האופטימלי של החזון הזה, ויש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה. ושמחתי מאוד מאוד כאשר בשנה הקודמת יצא אל החברות הממשלתיות החוזר של ייצוג הולם בחברות הממשלתיות, שמבוסס על דוח שטאובר, ואף חלק מאיתנו היינו שם, וראינו כמה הדוח מצוטט ומהווה תשתית. והדבר הבא שקרה, וההמלצות שלו כבר מגובשות, זה שמשרד הפנים הקים ועדה בראשותה של ראש המועצה מקומית גני תקווה, גברת ליזי דלריצ'ה, לקידום נשים בשלטון המקומי. כלומר, החלום הזה שהמעגלים האלה ילכו והתרחבו, הולך ומתממש. ובכל זאת, איפה אני רואה את הקשיים? תראו, החברות הממשלתיות, כשפרסמו לנו את החוזר הזה, ודרשו מאיתנו ייצוג שוויוני וצמצום הפער שקיים בייצוג נשים בתפקידי ניהול בכירים, וכבר שמענו כאן על המספרים שאין ייצוג ברמת מנכ״ל, ובדרג הבכיר המספרים כאן דרך אגב לא נכונים, אני אתקן אותם, אבל האחוז הוא נכון, 18.9 בלבד מהנשים נמצאות בתפקידים בכירים, וגם כשהן נמצאות בתפקידים בכירים זה מה שאתם רואים כאן, רואות חשבון ויועצות משפטיות ומשאבי אנוש וביקורת פנים, אבל מעבר לזה מאוד מאוד קשה לנשים לזלוג. אז כן, יצאה שורת המלצות מאוד מאוד חשובה לחברות, וכאן זה אחריות של כולנו.
אני רוצה לשאול, הייתי מבקשת בהצבעה, כמה הביאו תוך 60 יום כנדרש את הדבר הזה לדיון בפני ההנהלה? אתם רואים שהמודעות של החוזר בזה שהוא נשלח היא אינה מספקת. דרשו מאיתנו, כל מי שהוא דירקטור בחברה ממשלתית, הדירקטוריון צריך להביא את הנושא של ייצוג נשים וקידום נשים למשרות הבחירות, לקבוע מדיניות בחברה הממשלתית, להכניס את זה כחלק ממודל התגמול של המנכ״ל ושל סמנכ״ל משאבי אנוש, ואם אנחנו שפועלות לשנות את המציאות, לא נדאג שזה יקרה בדירקטוריונים שלנו, זה לא יקרה מעצמו. ואז רשות החברות, עם כל הדבר המדהים הזה שהיא עשתה, צעד ענק קדימה, לא התממש, כי היא לא יכולה לאכוף, היא יכולה רק להמליץ. ופה נקודת החולשה. וכאן האחריות שלנו, חברים וחברות, לזכור לבצע את שורת ההמלצות שתחזרו ותקראו, המלצות מאוד מאוד טובות של רשות החברות הממשלתיות. כי רשות החברות עצמה, מה שהשאירה לעצמה, זה לפעול לפיתוחה של תוכנית מנטורינג, לבחון אפשרות לשיתופי פעולה. תוקם ועדה מייעצת במטרה להמשיך ולבחון רעיונות נוספים. אנחנו רואים שאין פה אכיפה ממשית. יש פה חולשה של הרשות לכפות עלינו את הצעדים, ולכן יש לנו אחריות גדולה כדירקטוריות וכדירקטורים לקדם את הדברים האלה במקומות שאנחנו נמצאים, ולוודא שהחברים שלנו גם עושים את זה. המעגל הנוסף שהוא סופר חשוב זה הוועדה לקידום נשים בשלטון המקומי. כי הצרה שלנו היא לא רק שאנחנו לא מיוצגות, אלא שאנחנו גם לא נמצאות במקומות שמקצים את המשאבים. ולכן כשאני מדברת על התופעות הלא רצויות, זה היעדר שוויוניות בתקצוב המגדרי והחסר של נשים ברשות המקומית כמי שמייצגות מהותית את האינטרסים ואת העדפות האלה. ומה יותר ראוי ואיזה קר פעולה יותר נכון לשותפות מלאה של נשים במעורבות בחיים שלהם. כולנו גרות בעיר, כולנו חיות את היום יום במרחב הציבורי הקרוב לבית שלנו. הילדים הנכדים שלנו לומדים במקומות האלה, ואנחנו נעדרות לחלוטין מקבלת ההחלטות ומהקצאת המשאבים. והנה, פה אני שוב קוראת לכם לפעולה. כמובן שכשל השוק הנוראי הזה, בכלל אין שאלה אם להתערב או לא להתערב, שהאחריות המוסרית והממשלתית של משרד הפנים להתערב, אלא רק באיזה אופן. והנה כאשר הוועדה שעשתה עבודה יסודית ויוצאת דופן, ישבתי במספר מהישיבות שלהם, וגם כדי לשתף אותם בתובנות שלי, וגם כדי לקרוא את החומרים שלהם ולהעיר. ואתם רואים כאן שורה יוצאת מן הכלל של המלצות, ומה לעשות, משבר המשילות של מדינת ישראל הביא גם לחילופי שר הפנים, וזה לא אותו שר פנים, ולא אותו מנכ״ל סלש מנכ״לית, שמינו את הוועדה. וכרגע, ההמלצות האלה תקועות במקום שעליו אנחנו חייבות להרים קול צעקה. כאשר ועדה מגישה המלצות, אי אפשר לכופף לה את היד על איזה המלצות היא תגיש. אפשר לשוחח איתה אחר כך, כי זה אחריות הממשלתית, מה מזה ייושם. אבל לנסות להשפיע על איזה המלצות ייכנסו, זו התערבות בעיניי שאינה ראויה. הוועדה, לידיעתכם, סיימה את עבודתה. הגיעה להמלצות חשובות מאוד, גם בנושא של תיקון חקיקה, של רשימות שיש להם כל אישה, כל שני מקומות, האישה תהיה שלישית, או רשימה שזוכה ועומדת בראשה אישה, שהתקצוב שלה במימון מפלגות יהיה גבוה יותר, על נושא של סביבת עבודה תומכת נשים, בדיוק כמו הפיילוט שנעשה שמאפשר עבודה מהבית, על חניכה לנשים. חניכה לנשים בתפקידים בכירים היא מאוד מאוד נדרשת. נשים אין להם את הנטוורקינג, אנחנו מאוד יוצאות דופן. הקבוצה הזאת שאנחנו משתייכות אליה היא כוח אדיר. נשים מאוד בודדות, הן לא אכלו מאותו מסטינג הרבה פעמים בצבא עם איזה סגן אלוף אחר שדאג להם, או שמכיר את השפה שלהם. ולכן המנטורינג הזה שאנחנו צריכים ליצור עבור נשים במקום העבודה כדי לחזק אותם בהחלטות שלהם, חייב להיות מאוד מאוד משמעותי. ואני רוצה לסיים
באיך אנחנו נמשיך ונשפיע על המרחב הציבורי למקום שאנחנו רוצות להיות בו. קודם כל, חייבת להיות מדיניות ברורה ומתוקצבת מגובה בחקיקה. בחקיקה אנחנו מצטיינים דרך אגב, אנחנו מאוד מאוד גרועים בגיבוש מדיניות ברורה ומתוקצבת. המדיניות הזאת, כפי שראיתם, לא מספיק, אף שתהיה כתובה ומתוקצבת, היא צריכה להיות מתורגמת בתוכנית עבודה. וכן, לא תם ולא נשלם, אבל אני בטוחה שכולנו יודעות שגם מסע בין אלף מילין מתחיל בצעד אחד. אנחנו עושות את הצעדים האלה כל יום, והמציאות הזאת תשתנה רק אם אנחנו נמשיך בפרואקטיביות שלנו, לדרוש את הדברים הנכונים, ושהדוחות הנוספים אחרי דוח שטאובר שמתממש בצורה משביעת רצון, גם ברשות החברות וגם גם החוזר שלה וגם הוועדה שעבדה מאוד קשה בשלטון המקומי, צריכים להגיע לידי מימוש כדי לעשות עוד שני צעדים חשובים להעסקה שוויונית. תודה רבה לכם. פשוט כי זה הודעה שקיבלתי הבוקר ב-SMS, לפני כמה שנים הרציתי בנמל אשדוד, הרצאה על מגדר ומדיה. בסיומה של ההרצאה הגיעה אליי אישה שעובדת בנמל, ואמרה לי שהיא גילתה שהמקבילה, למרות שהעבודה, התפקידים שלהם לא נוסחו באותה צורה, והוא נמצא תחת ההסכם הקיבוצי בעוד שהיא הגיעה במכרז, האישה הזו גילתה שהיא מרוויחה הרבה פחות ממנו. המלצתי לה לטבוע ואיחלתי לה בהצלחה בהמשך דרכה. הבוקר אני אקבלת SMS ממנה, היא ועובדת נוספת טבעו וניצחו בבית הדין לעבודה בבאר שבע. הטענה של הנמל הייתה, הוא נמצא במסגרת ההסכם הקיבוצי ולכן שכרו נקבע בהסכם הזה, בעוד שבמכרז, בתנאי המכרז שפרסמנו, שזה לתפקיד שיווקי שמראש יודעים שיגיעו אליו בעיקר נשים ולכן השכר מראש המוצע הוא נמוך יותר, היא הגיעה במסגרת המכרז וזה מה שהיה כתוב במכרז. מה אתם רוצים מאיתנו? השופט קבע, שופט אגב לא שופטת, השוויון גובר על מה שכתוב בתנאי המכרז. דעו את זה גם בחברות שאתן חברות בהן. זה נקודה מאוד מאוד משמעותית, כי אם תשימו גם לב, אפרופו הגיוס של אותה אישה, ברגע שיש מחסור בעובדים כי היוקרה של התפקיד והשכר שלו נשחקו, אז מזמינים את הנשים להצטרף. הבוקר ראינו לזה דוגמה יפה בבקשה מנשים, סוף סוף להפוך להיות מצילות בחופי תל אביב. חסרים 3,000 נהגי אוטובוסים, עכשיו פתאום פונים לנשים, כי יש שחיקה ביוקרה, תיכנס מסה של נשים, ואז השחיקה והיוקרה ירדו עוד יותר, זה מין vicious circle שכזה.